חבר'ה, היום נעשה את הסיקור על X600, שזה הרחפן שאני הכי אוהב. הוא רחפן ממש מגניב. בערוץ רועי אין שחר TV. סבבה. אז זה הרחפן, בואו נעשה קצת איזה קטע מגניב כזה. גדול. אז עכשיו זה רחפן שעולה בסביבות 400 שקל מסין. זה רחפן ממש ממש שווה. הוא צריך להטענה של שעה וחצי, לטיסה 5 דקות רציפות באוויר. אם אתם רוצים שהוא יטוס במשך חצי שעה, אתם צריכים להנחית אותו מדי פעם. אבל לא שווה כל כך להטיס אותו באוויר. הכי גבוה, אסור. כי אז הוא יאבד לכם, לי הוא כבר נאבד פעם אחת, ואז קניתי רחפן חדש, זה בדיוק כמו זה. זה ממש ממש מאכזב, אז לא כדאי לעשות את זה, תאמינו. תאמינו לי, אם אומר לכם וטרינר שהוא באמצע האוויר, סתם מתרסק ויעלם. אז זה השלט. זה רחפן מאוד מתוסבך למתקדמים, שאסור שלמתחילים אסור לעשות אותו. אני חוזר, אסור. למה? כי תטיסו קצת, הוא המשיך לעלות בניגוד לרצונכם. טוב, אז בואו נטיס אותו עכשיו. אז עכשיו אנחנו נטיס אותו, והשלט. כדי להדליק אותו, נכון, כדי להדליק אותו אנחנו נלחץ פה, ואז יהיה אור אדום מעבב. רגע, תרחי קצת את המצלמה. יופי. עכשיו, אם תראו שאת זה לא יפעל לכם. אז בכפתור של הטיסה, אתם צריכים למעלה, למטה, למעלה, למטה. ככה, אתם רואים? וזה רחפן מוכן לטיסה. קודם, צריך להפעיל את הרחפן. יש פה און ואוף, אז צריך ללחוץ על האוף. סבבה, בואו נתרחק טיפה ונטיס אותו. רגע. אוקיי, שנייה. אני אעשה אותו שוב, לפעמים ככה הוא לא עובד. נחבב ונדליק. אם לכם הוא לא עובד, פשוט תחבב ותדליקו. מה זה? למה זה לא עובד? אולי אם אני אעשה. הנה עכשיו עובד. עכשיו עובד. רגע, בואו נבדוק. אם תלחצו פה קדימה, איפה שהכיוונים, הוא יטוס לכיוון העיניים. ואם הוא יטיס אחורה, הוא פשוט ילך אחורה. אז יאללה, בואו נטיס אותו. וחבר'ה, הנה שחר מנסה להטיס אותו. ואז אתם צריכים טיפה להרים אותו, ותזכרו, זה רק למתקדמים. וגם בואו נתחיל. וגם אני אטיס חצי. שתקלו איך הוא... חבר'ה. אני לא יכול לקלוט אותו. בגלל שאני מתחיל, אני לא מתחיל גבוה. אתם רואים? זה ממש ממש גדול. אז זה קצת יותר גבוה. אוקיי. כמו שאתם רואים הוא תמיד ככה. עכשיו אני אלך להביא אותו. גדול! סבבה. עכשיו אני אתן לרועי טיפה להטיס אותו. ותזכרו, צריך להטיס ממש טיפה. בעדינות רבה. בעדינות. פה מטיסים. טיפה. זה לא עובד? הנה. עוד, גבוה. לא עובד? הנה, זה עובד. לא גבוה. הנה, הוא מתחיל, אז לא כדאי לכם לעשות בעצמכם. אז זה מה שהוא עשה. אז אני לא ממליץ לכם לעשות בעצמכם. בואו נעשה טיסות מבחן. הפעם כשרועי מצלם. תן לי את השלט, וכך תצלם עכשיו. נעשה עכשיו בידיי. רגע, בואו נתרחק את זה לכיוון העיניים. התרסק. אמא! אוקיי, אני מתחיל. רגע, אני אלך להביא אותו. אתם לא מבינים איזה סכנה אנחנו מתמודדים פה. יש פה חניון, ואז זה הלך. זה מסוכן בחניון, רק שתדעו. אז עכשיו נעשה את זה שוב. יש פה עוד חניון, אז זה בעיה. קדימה טיפה. זה ממש שווה, אז ננחית אותו. טוב, אחרי שטסנו אותו, זו הטיסה ממש טובה. יאללה, ביי. ביי חבר'ה לך. עכשיו נראה את רועי קצת. הנה. וואי. טוב, ביי חבר'ה.